לא ינום ולא ישן שומר ישראל, יש כאן בעל הבית. אני לא מתיימר להיות עורך דין של הקדוש ברוך הוא חלילה ולא להגיד כלום. אבל אני רק אומר שאפשר לפחות קצת לראות. מנסים להסיר את הגדרות במדינת ישראל של התורה, של חומות הדת, שאומר אתם מסירים לחומות הדת, בואו נראה לכם את החומות בעזה, נראה לאן תלכו. מה אנשים חושבים לעצמם? מה אין דיין ואין דין? מה אפשר להשתגע? מה רוצים לעשות מריבות בינינו לבין עצמם? לעשות פה מחלוקת בין אחים? אומר כשבחו בשביל מה אתם רבים? אני אביא לכם מישהו שיריב אתכם. מה יהיה? מה אנשים? מה יהיה? תגידו לי אתם רבותיי, מה יהיה? דברים לא קורים. אתם יודעים, אני ראיתי פעם פרסומות. הם כותבים, תאונות לא קורות, תאונות נגרמות. רבותיי, תדעו לכם, צרות לא קורות, צרות נגרמות מהמעשים והעבירות שלנו. מי שברגעים כאלה לא מתעורר, אני לא יודע אם יש לו אבן או לב בתוך הבטן שלו. אני לא יודע מה יש לו בפנים. חייבים לעצור, להגיד סטופ, אלו, בוא, נעצור.